על כל רגע ורגע כותב הגוהד מבילנר שאודום חויסי מספיד זויכה לאויר הגונוז שאין כל מלאך ובריה יכוי לי מי שואר. נמשיך היום בעזרת השם בכלל ב' מלכות איסורי לשון הרע, סעיפים ה' וו'. לאחר שלמדנו אתמול, התחלנו ללמוד את ההיתר של אפי תלתה לפי מה שמתבהר בפירושו של הרמב״ם, שאדם שסיפר לשון הרע בפני שלושה אנשים, מותר לאחד משלושת האנשים ששמעו אותו ללכת ולספר את הדבר לאחר. ולמדנו את ההגבלות הראשונות שהחופץ חיים כותב על ההיתר הזה, שצריך דווקא אם הוא מספר את זה באקראי, ולא לכוון להעביר הכל ולגלותו יותר, וכן דווקא אותו אדם שהיה במעמד אותם שלושה, אחד מן השלושה מותר לו לספר את זה לאחר, אבל לאדם ששמע ממנו אסור לו להאמין שבאמת הסיפור נאמר באפיקלוסה ולהמשיך לספר אותו לאחר. כעת בסעיפים שנלמד היום נלמד עוד כמה הגבלות בהיתר הזה של אפיקלוסה, כפי שעולה מהפירוש של הרמב״ם. בסעיף אומר החופץ חיים תנאי על ההיתר כדלהלן. כל ההיתר של אפיקלוסה לספר דבר שנאמר בפני שלושה, זה דווקא כאשר שלושת האנשים הללו, אף אחד מהם לא היה אדם יראי שמיים, וכפי שתכף נראה להסביר מהו הדרגת יראת שמיים הנצרכת לעניין הזה, וגם אף אחד מהם לא מקרוביו ואוהביו של אותו אדם שעליו נאמרו הסיפור. למה? שהרי אם אחד או כל השלושה, או אפילו רק אחד מהשלושה, הוא אדם יראי אלוקים, או שהוא מקרוביו או אוהביו של האדם שעליו נאמרו הסיפור. הרי אנשים כאילו אין טבעם לספר ולפרסם את הסיפור הזה. אם כן, אין לנו כאן שלושה מפרסמים, ולכן סיפור כזה לא עתיד להתגלות, ולכן בסיפור כזה לא נאמר היתר של אפיקלוסה. המקור לתנאי הזה, מדייק החופץ חיים מהמשנה במסכת סנהדרין, דף חפתת עמוד א', כתוב במשנה שדיין היוצא מחדר הדיינים, אסור לו לומר לאנשים, אני מזכה וחבריי מחייבים. זאת אומרת, לגלות את פרטי הדעות מי זיכה ומי חייב בין הדיינים. למה? אומרת המשנה שנאמר לא תלך רכיל בעמך. ומדייק החופץ חיים שהדין הזה שאסור לדיין לספר מי זיכה ומי חייב, הוא לא רק בבית דין של שלושה, אלא גם כאשר מוסיפים הדיינים, כידוע כאשר יש בית דין שדיין אחד חייב, דיין אחד זיכה ודיין אחד מסתפק, אז יש לנו כאן ספק בפסק דין, אז הכלל הוא שמוסיפים עוד שני דיינים, ואם עדיין נשאר ספק, מוסיפים עוד שניים וכן הלאה. אומר החופץ חיים, גם כאשר היו בית דין שהוסיפו עד שבעה, ובסופו של דבר נחתך הדין, כאשר ארבעה מתוך השבעה חייבו את הבעל דין, ושלושת האחרים זיכו, גם כאן ודאי נכון הדין של המשנה, שאסור לדיין אחד מתוך שלושת המזכים לומר, אני מזכה יחד עם שניים נוספים, ואילו ארבעת האחרים חייבו את הבעל דין. ולמרות שאותם ארבעה שחייבו, הרי הם אמרו דבריהם בפני שלושת הדיינים האחרים. אם כן, יש פה לכאורה מצב של היתר דאפיקלוסה, סיפור שנאמר בפני שלושה, למה לא יהיה מותר להמשיך ולספר את הדברים הלאה? אומר החופץ חיים, בהכרח, יש ללמוד מכאן, שאם שלושה אנשים הם אנשים יראי אלוקים, והרי אנחנו יודעים שדיינים, אנשים יושבי על מדין, מדובר באנשים צדיקים ויראי שמיים, לכן באנשים כאלו לא נאמר היתר של אפיקלוסה, ולכן הדין הוא באמת שנשאר בזה איסור רכילות כפי שמבואר במשנה. ולכן אומר החופץ חיים, שאם אחד משלושת השומעים, או יותר מאחד, הוא יראי אלוקים, ואותו הדבר אם הוא מקרוביו או אוהביו של הנידון, לא נאמר היתר של אפיקלוסה. אלא שיש כאן להקשות שאלה. אם נאמר שבאמת כל היתר של אפיקלוסה נאמר רק כשאין אף אחד מתוך השלושה אדם יראי אלוקים, יש לשאול האם היתר הזה נאמר רק לאנשים רשעים? הרי כל אדם שיבוא וישאל את הרב, הייתי במעמד שלושה אנשים ושמעתי סיפור לשון הרע, האם מותר לי לספר זאת למישהו אחר? לכאורה, הרב צריך להגיד לו, אתה חייב להיות ירי שמיים, ממילא אתה בעצמך כבר נחשב ירי שמיים ויורד ממספר השלושה, אם כן לעולם לא שייך להתיר את היתר של אפיקלוסה, איך שייך להתיר היתר שבשביל שיהיה מותר, אדם צריך להחשיב את עצמו לרשע. התירוץ לזה הוא שכפי שמבואר, כפי שהזכרנו, החופץ חיים מביא את הראייה לדין שלו מסנהדרין, והוא הוכיח שאנשים כאלו שהם יראי אלוקים כדיינים היושבים על מדין, שהם אנשים יראי אלוקים
גמורים, הם לא נחשבים כשלושה מפרסמים. אבל אם יש אדם שהוא איש בינוני, כמו שכותב רבינו יונה בשערי תשובה, שמן הבינונים אשר יזהרו מן החטא ופעמים יקשלו בו, על ירא אלוקים כזה לא דיבר החופץ חיים שעליו הוא לא נספר כאחד משלושה מפרסמים, אלא אם כן הוא כזה ירא אלוקים שאפילו בגדר מכשול לא מצוי אצלו בכלל שהוא יפרסם. אבל אם הוא אדם בינוני, כבר הוא יכול לחשב כאחד משלושה מפרסמים, ולכן אפשר להבין שאם אדם הוא איש בינוני, למרות שהוא לא מזלזל והוא לא פה מפקיע את עצמו מכלל יראי שמיים, אבל מכל מקום הוא עדיין לא בדרגה התכליתית של יראי שמיים, כמו אנשים יראי אלוקים כדיינים וכדומה, אז ודאי שהוא יכול לספור את עצמו כאחד משלושה מפרסמים, ואז כבר יש את ההיתר של אפי תלוסה ומתורץ את הקושייה. נעבור עכשיו לסעיף הבא, סעיף ו', כותב החופץ חיים עוד תנאי נוסף על ההיתר של דבר שנאמר בפני שלושה. שכל ההיתר לספר דבר, לשון הרע, שנאמר בפני שלושה, הוא רק באותה העיר שבה נאמר הסיפור. שם מותר לספר את הדבר, כי שם אנחנו תולים שהסיפור באמת עתיד להתגלות. אבל לא בעיר אחרת, אפילו עם שיירות מצויות בין שני הערים הללו. ואומר החופץ חיים, שלמרות שמצינו במסכת בבא בסרה, שאם יש שיירות מצויות, אז כל עובר גם לעיר אחרת, אומר החופץ חיים, דווקא בדבר כמו בסוגיה שם, לגבי מחאה שמספרים על אדם שהוא מחזיק שדה חברו בגזלנות, דברים כאלה שהם אבשו מילסה, הכוונה דברים שמרעישות את אוזני הבריות, סיפור כזה יכול לעבור גם מעיר אחרת, אם יש שיירות מצויות, לדוגמה אם יספרו על אדם סיפור של רצח או סיפור מזעזע אחר, אז סיפור כזה באמת נכון לדבר שמותר לספר אותו, אם הוא נשמע באפיקלוסה בעיר אחת, יהיה מותר לספר אותו גם לעיר אחרת. אבל סיפור רגיל, סתם אדם שעשה איזשהו מעשה שאינו אגון, סיפור כזה לא עובר מעיר אחרת, גם יש עיירות מצויות, ולכן היתר הוא לספר רק באותה העיר. אומר החופץ חיים, ואפילו באותה העיר יש סיפורים מסוימים שיש מצבים מסוימים שגם באותה העיר אסור לספר ממקום למקום. כגון, אם העיר גדולה מאוד, אז למרות שזה באותה העיר, הרבה פעמים סיפור שקרה בקצה אחד של העיר לא מגיע לקצה השני של העיר. אם כן, נסכם את דברי החופץ חיים, שישנם כמה מצבים. יש סיפור שמתפרסם אפילו מעיר אחת לעיר אחרת כאשר שיירות מצויות, והוא, כאשר הסיפור הוא מרעיש את הבריות, כמו אדם שעשה עבירה חמורה מאוד, סיפור מזעזע. ישנו סוג סיפור שדווקא באותה העיר הדבר מתפרסם ולא עובר לעיר אחרת, גם כאשר שיירות מצויות, וזה בשמועה רגילה על סתם לשון הרע. ולפעמים כשיש עיר גדולה מאוד, אז אפילו ממקום למקום הסיפור לא מתפרסם, כמובן בשמועה רגילה. אם זה עיר גדולה, אז יש מקום לומר שאפילו באותה העיר לא עובר הסיפור לקצה השני של העיר, ולכן לא יהיה יותר לספר, אלא רק במקום שלשם אנחנו יכולים לתלות שבאמת הסיפור עשוי להתגלות. יש להוסיף שבזמננו שהעולם כולו הוא כמו, קוראים לזה בלשוננו, כפר גלובלי קטן, יש חיבורים דרך כל מיני קווים ואופנים שאנשים יכולים להתקשר לקבוצות, לא דווקא אם הם גרים פיזית באותו מקום. אז מצד אחד, בהערות של דיר שוקן מספר הערה מספר 42 הביאו בשם הספר חלקס בן יומין, שהוא כתב שלפעמים יכול להיות שאם יש אדם שישנה איזו קבוצה מסוימת שמחוברים דרך קו טלפון או דרך סוג אחר של חיבור, והסיפור מסעיר את אותה קבוצה, אז גם אדם שגר במקום רחוק, אולי אפילו בקצה אחר של העולם, אז לגבי הסיפור הזה, הוא נחשב כמו שהוא גר באותה העיר, ומתפרסם גם למקום רחוק, אם אותו אדם שייך לאותה קבוצה. מצד שני, גם להפך, לפעמים ישנו סיפור שהתפרסם רק בקווים, בקווי תוכן, בחיבורים, רשתות כלשהם. הרבה פעמים יכול להיות אדם שבבניין הסמוך לו קרה איזה דבר נורא והיום, אבל הסיפור הזה מתפרסם רק באילו שמחוברים דרך אותם חיבורים, ומי שמנותק, אברך שמנותק מכל מערכת הרשתות האלו, הוא לא יודע מהסיפור הזה, אז יכול להיות להפך שסיפור שקרה ממש באותה שכונה שלו, באותו רחוב, אפילו במניין סמוך לפעמים, הרבה פעמים רואים שזה לא מתפרסם, ולכן בסיפור כזה אז יצא להפך שלמרות שהוא גם ממש באותה העיר, אבל הוא לא
נמצא בתוך אותו שטח ששם מתפרסם הסיפור, ולכן יהיה אסור לו לספר את זה, למרות שהוא גר, אסור יהיה לספר את זה לאדם, שאפילו שהוא גר קרוב מאוד, כי אצלו אנחנו תולים שהסיפור לא נודע. עוד פרט נוסף שמובא בספר נחלי דבש, כאן על החופץ חיים, שאם יש אדם שחולה ונמצא בבית חולים, או אדם השרוי בבית האסורים, באופן שהוא לא מודע ומעודכן בחדשות שמסתובבות בעולם, אז גם אצלו הוא נחשב כמו גר בעיר אחרת, וסיפור שנאמר בחוץ יהיה אסור לספר אותו לאותו חולה שחבוש בתוך בית החולים או בבית האסורים כיוצא בזה. הוא הביא לזה דוגמה שמצינו בנובי לגבי אדוניהו בן חגית שעשה את המחלוקת כנגד רצונו של דוד המלך ורצה למלוך במקום שלמה אחרי דוד. ומסופר בנובי שבת שבע נכנסה לדוד המלך לספר לו את מה שאדוניהו עשה, ואחר כך נתן הנביא נכנס אחריה וגם כן חזר וחיזק את דבריה. ומבואר בגמרא בירושלמי שכל היתר היה משום היתר של בעלי מחלוקת, משמע שבלי היתר של בעלי מחלוקת לא היה מותר לגלות. ולמרות שהרי המעשה של אדוניהו בן חגית היה בפרסיה, הוא לקח את כל העם, כל אלו שהתנגדו לדוד המלך, ועשה בפני אנשים רבים את המעמד ההכתרה. בכל אופן, בלי היתר של בעלי מחלוקת, לא היה מגיע הדברים לאוזני דוד המלך, למרות שזה דבר שמתפרסם בפני כולם. אומר הנחל הדבש, מכיוון שדוד המלך היה חולה והיה נמצא בתוך הבית שלו, ולכן אדם, במצב הזה אדם נחשב כמו שהוא גר בעיר אחרת. ועוד הוא כותב שם בספר נחל הדבש, שאותו דבר סיפור שהתפרסם בקהילות היהודים, אז אסור לספר את זה לגויים, כי הרבה פעמים יש דברים שרק בין יהודים יש שפה משותפת, ורק אצלם יש התפרסמות, סיפורים שמקובלים ומתפרסמים דווקא בתוך הקהילות היהודיות, אבל אדם שהוא גוי והוא לא שייך לקהילה, גם אם הוא נמצא מאוד קרוב, הוא לא יודע את הסיפור הזה, ולכן באופן הזה הוא נחשב כגר בעיר אחרת, ולא מועיל באופן הזה היתר של הפית לוסה. עד כאן ההלכה היומית להיום בעזרת השם.